ואת הכיסא. לא, כי לא ייתכן שלא יחשוב דברים שבקדושה. חשבון נפש מתחלק לשני חלקים, כמבואר במסילת ישרים. א', מה אני חייב? ב', מה אני עושה? מה אני עושה תיאורטית? אפשר היה בשירות, אבל ולא מה אני חייב. אבל זה לא ייתכן שכשהוא חושב מה הוא לא עשה, כן עשה, שהוא לא יחשוב מה הלכה, מה הדין, מה חייבים. לכן אי אפשר. אמנם בתי שימוש שלנו הם לא חמורים כמו בתי שימוש כל הדורות, כי הם נקיים. הם דומים, לא לגמרי, דומים, מה שנקרא בגמרא, בית כיסא דה פרסאי. פרסים, הם נקיים בזה, אז יש מורד, מתגלגל מיד, מתגלגל מיד החוצה. אז השצועה לא שוהה בשירותים שנייה אחת. אצלנו היא שוהה, אבל מנקים, לא נשאר כלום. זה לא בדיוק אותו דבר. זה מחלוקת. ולכן אפשר להקל בדברים כגון, אדם נכנס לשירותים לקחת על המדף משהו, לא עושה אותו לידיים. או אדם, יש ברז ליטול ידיים בשירותים. אפשר להקל בזה. פה למטה יש כיור בשירותים. אמנם שם זה יותר קל, כי זה גם שירותים וגם מקלחת. על כל פנים, אפשר להקל באלה שניים, שמי שנכנס לא צריך ליטול ידיים, ואפשר לתלול שם ידיים, הולך יחד. השאלה ארוכה שמעלה חוכמת שלמה לשולחן ערוך רבי שלמה קלוגר סימן, לא זוכר, אולי ממהם, ממבב, האם בשירותים יש להאמין בשם? אם תאמר שיש להאמין בשם, הרי אמונה בשם זה דברי תורה לילה לילה מכולם. ואם תאמר שלא, אז מה? כשאתה בשירותים אתה אתאיסט? הוא אומר, ודאי, בשירותים צריך להאמין בשם. אז איך זה יכול להיות שפרט הלכתי קטן לא אמונה בשם, כן? הוא אומר, כי זה לא פרט, זה כלל, כללות הכל, אז זה מעל כל החשבונות. הוא מביא הוכחות, עיין שם מריחות. כן. מה נחשב הדבר שבקדושה? כאילו מה שבכתובים, או כל מה שאני מייחס לו מחשבה, לדבקות בשם, איכשהו. לא, דבר שבקדושה זה תורה. אבל אם אדם עושה חשבון נפש, אני לא מתנהג יפה, אני מעליב אנשים, אני מכיר אנשים, וכן הלאה וכן הלאה, אפשר להתייחס לזה כדרך ארץ, כללי. אבל בכל זאת זה לא טוב, כי בקלות נגררים. שאלה באה. עלינו לשבח
זו תפילה שבח לשם. אך מה טעם לתקנה בסוף התפילה? ואתה מה זה קשור שבח בסוף התפילה? אגב, היא לא גם שמח, היא גם בקשה. וכן נקבל לך השם אלוקינו, זה תפילה, זה בקשה. על כל פנים, עלינו לשבח, זה מסכם כל התפילה. לכן זה בסוף. אין כאלוקינו נוסח אשכנז אחר כך. במיוחד, שעלינו לשבח תיקן יהושע בן נון. הוא מסכם כל הגדלות של עם ישראל, כל האידיאל של עם ישראל, וכו' וכו'. ולכן זה מסכם וזה בסוף. אגב, זה גם בתפילת ימים נוראים, בתוך ה-18 ממש, בגלל גדלותה של התפילה הזאת. כי הוא אלזן ופנס הכל ומתבל הכל, הייתי לכל מלכי מזון, וכזה משור ברע. כאמור, פותח את ידך ומסביע לכאורה רצון. לכאורה, רצון אינו פרנסה ומזון. השאלה, מה פירוש רצון? אפשר רצון, כוונה שהוא נותן לכל אחד את הסגולה האנושית, העילאית, בחירה חופשית, רצון. או רצון, מה שהוא רוצה. וכל בן אדם רוצה פרנסה ומזון. בלי זה הוא לא יכול לחיות. לכן השם נותן לו. אבל השאלה היא אחרת. אנחנו רואים במציאות שהוא לא זן מפרנס הכל מלחמת מסורה. אנחנו רואים שבעולם יש 800 מיליון אנשים בלי לחם. ובמדינת ישראל יש הרבה רעבים. הזכרנו פעם, כיוון שלא נעים לשמנים לומר שיש רעבים, קוראים לזה חוסר ביטחון תזונתי. מילה יפה לומר רעב. יש אנשים רעבים, יש ילדים לא באים לבית הספר עם ארוחת עשר, וכן הלאה וכן הלאה. פעם אמא של תלמיד במכינה תלכנה, למה שחררתם את התלמידים? יום חמישי בערב, לא יודע, אחר הצהריים, היא גם יום שישי בבוקר. אין לנו אוכל בבית. כשהוא בא, אנחנו קונים. איך שהוא, אין לנו אוכל בבית. אז יש אנשים, אין להם אוכל. במדינת ישראל. יש חשבונות של ביטוח לאומי, כמה. 12% של הנוער הרעב אוסף אוכל מפחי אשפה. 9% של הנוער הרעב גונב אוכל. מה שנקרא פשעי עוני, פשעי עוני. ככה קוראים לזה בית המשפט. אז רק הוא שיעה. הוא לא זן ועוזר תשובה. בוודאי שהוא זן ופרנס על כל מלכים הזמן. בוודאי על פני כדור רב שיש מספיק אוכל. אלא זורקים אותו לפח. משליש ממה שזורקים לפח, אפשר לפרנס כל העניים של בני כדור הארץ. תגמור את הצלחת. כל זמן שלא תגמר, לא תקבל שום דבר לא חתרב. מה זה פה? מזה אפשר להאכיל 700 סינים. טוב, הקיצור, הקדוש ברוך הוא מכין. שליש ממה זורקים אוכל, חלק בתהליך הייצור, בית החורשת ובשדה,
חלק בסיטונאי, חלק בקיטונאי, חלק בבית. זורקים אוכל. משליש מה שזורקים אפשר להכיל כל עניים. שליש שזורקים זה מוצדק פחות או יותר, כי זה רקוב. אבל בלי שגם זה לא סיבה. תפוח הוא רקוב, תחתוך את הרקוב, תזרוק, תאכל את השאר. אז אנשים מבזבזים וזורקים וכולו וכולו. כמובן, העניים שאוספים אוכל מפחי השפע, הם שמחים למצוא אוכל, אוכל יפה, מסודר, הכל, אפילו באריזה. אבל יחד עם זה, הם מאוד מתוסכלים. הם אומרים, הם חושבים, הם אומרים, העולם לא בנוי טוב. העולם בנוי טוב מאוד. בני אדם, יש להם ברירה חופשית, יכולים לעשות רע. זאת השאלה. טוב, קיצור, אנחנו לא יכולים לתקן כל הבעיות שבעולם, אבל לא בזבז אוכל. הבוקר סיפרתי סיפור. איש אחד בסופרמרקט בא לקופה עם טיטולים ומטרנה. כמה זה עולה? ככה, מסתכל. להחזיר את המטר, את הטיטולים. למה? אין לי כסף לשלם. חסר לי. חסר לי 2 שקלים. אני אומר את הקופאית, כך, כך. אבל אני משלם, כך, כך. אבל תביא את התיק שלי, מביא את התיק שלה, מוציאה 2 שקלים, שמה שם. בשלב זה הוא אומר, זה תוכנית טלוויזיה מצולמת. פה מצלמה, פה מצלמה. לראות איך את מגיבה. היא אומרת, כל מי שאין לו כסף, ככה אני מגיבה. ומתחילה לבכות. כל אחד. וגם אני הייתי פעם במצב כזה. אז אני מבין את האנשים האלה. איי, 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 איי. טוב. כן. אם אדם יש לו מלא אוכל בצלחת, זה או לאכול מלא ולהתפוצץ ולהיות שמן, או לזרוק לפח. הגמרא, שבת מ', בל תשחית דו גופו עדיף. אבל צריך לתכנן מראש. ראו צלחת של הרב צרויה. הוא צלחת שלו, הוא צלחת שלי. צריך לתכנן מראש. אלא מה, אם אני לא אקח טונות, החבר'ה ייקחו. אז צריך לתכנן. ספר החינוך, בל תשחית, אומר שהצדיקים הם לא יזרקו גרגיר חרדל. צריך לתכנן. מה נעשה? הבעיה היא לא זאת. הילדים הקטנים, הם לא מתכננים טוב. אז תמיד, אני לא הייתי שם שום דבר בצלחת, גומר את כל הצלחות של כל הילדים שלי. אחר כך, של הנכדים שלי. אמרה לי פעם נכדה, רואים שהיית בשואה. הייתי באמת בשואה, אבל אז הייתי תינוק יונק ולא... טוב. על כל פנים בל תשחית דו גופו עדיף. האם סוכריות עדיף לאכול או לזרוק לפח? לזרוק לפח. מה הדין לגבי מה עבר בתוך דלת אמות המתפלל אצלנו בישיבה? האם הדבר תלוי בצורך חשוב או בכל מקרה? אם מי שמאחוריי עדיין לא סיים 18 והגיע עוד רגע קדושה, אני יכול לפסוע 3 צדדים אחורה. איפה שצפוף, אמנם לא אמר אדם
צר לי המקום בירושלים. לא אמרתי צר, אמרתי צפוף. יש מחילה, כי יש מחלוקת. למה אסור לעבור בפני המתפלל? יש אומרים, אתה חוצץ בין ובין השכינה, יש אומרים, אתה מפריע לו. יסוד רבנן, אפשר להקל כשיטה, אתה מפריע לו. אבל פה, כיוון שזה צפוף, אדם הוא מוכל. אז אם הוא צריר, או כהן צריר איתו ידיים, או יש לו משהו חשוב, אז הוא יכול לעבור. אין בזה בעיה. אם לא אחד דחוף, אז לא. הרב, אם זה סתם, מה? אם הוא סתם צריך לעבור לתפוס מקום יותר נוח. מה זה מקום יותר נוח לתפילה? במקום לעמוד על המדרגות פה בתפילה. כן, זה אותו דבר, זה צורך אמיתי. צורך חשוב, זה לא אומר פיקוח נפש ויורים עליו. זה באמת. מצד הקדושה, אבל שהשואל שאל, בן אדם צריך ללכת שלוש צעדים אחורה בשביל קדושה, הוא לא יכול שתעמוד במקום? כן, אז זה עשה שלושה צעדים פיצים. גם אם אין אף אחד אחורה, פה קשה לעשות שלושה צעדים. זה צעדים קטנים, זה לא... בשביל לעשות קדושה, אני צריך ללכת שלוש צעדים אחורה? כן, שלוש צעדים קטנים. לא צריך להיות... חתחילה צריך עקב בצד גודל. כשהרב אמר שבתחית ברפואה עדיף, מה הכוונה? מה? הכוונה שאם יש אוכל לא בריא, בל תשחית, תאכל, אבל לא בריא לגוף, אז זה בל תשחית של הגוף. אז עדיף לא לעבור על בל תשחית של הגוף מאשר בל תשחית של המזון. בל תשחית בגופו עדיף. היום תרומות ומעשרות, אז זורקים לפח. מה אפשר לעשות? א', זה לא הרבה, זה קצת יותר מאחד מעשרה. וגם אפשר לקחת מן הרקוב. לא מן הרקוב שכבר אין מה לאכול, אבל אפשר. אז זה לא סוף העולם. וזה לא בל תשחית. בל תשחית זה סתם. פה זה לא סתם. פה זה לקיים מצווה. אם זה לא טעים לי המאכל, אם זה לא? לא טעים לי המאכל, אני יכול לאכול אותה, אבל לא... אם זה לא טעים, בסדר, אתה לא חייב להכריח את עצמך. רואים שלא הייתה בשואה. הכל פנים. אם אתה לא יודע אם זה טעים או לא, תיקח קצת, תטעם, וזהו. אלא אם כן, אמא שלך מביאה לך מרק. אמא, וזה לומר רק לא טעים, אז אמא אומרת לך, יוסל נו תגמור, תאכל את המרק. אמא, לא קוראים לו יוסל, קוראים לו פרופסור יוסף ברגר, מנהל חברת הפוספטים. אתה שום פרופסור, שום כלום, ותגמור את המרק שאתה תגמור. מרק לא טעים, טוב כיבוד אבים, גומר את המרק. גומר את המרק, אתה רואה? יוסל? אמרת אין המרק, אה? פלאץ', מרק שני. טוב, למה את כיבוד אביהם? מרק שני. אתה רואה, יוסל? בהתחלה בכלל לא רצית לאכול, ועכשיו אכלת שתיים. פלאץ', מרק שישי, כיבוד אביהם. טוב, זה מיוחד. חפץ חיים מוזמן, ארוחה. נתנו לו קצת בצלחת, ראשון טעם, לקח את כל הסיר, מולו וגמר כל הסיר. מה קרה? המשרתת, במקום לשים שמן, היא שמה נפט. היו מגלים את זה, היו זורקים את היתומה הזאת. לכן הוא גמר את כל הסיר. כדי להציל אותה, סחב על עצמו בושה שהוא זולל וסובה. טוב. האם צריך לחשות לשעטנז בחולצות עשויות פשטן, פשטן נמטב צריך, או מפשטן מעורב בכותנה, או שאפשר לסמוך על התווית
שכתוב בה מה בגד מכיל. אי אפשר לסמוך על התווית, כי התווית היא באופן כללי. אבל, ושתנז לא בטל במאתיים, אבל בפועל בגד פשטן לא שמים צמר. בגד צמר יכול להיות ששמים פשטן. למשל במכנסיים, נכנסי צמר, לא יודעים אם היא צמר, ונגיד, לפעמים יש פשטן בחיזוקים פה, או בחיזוקים פה, או בחוטים של הכפתורים. זה יכול להיות. או אם יש לו סוודר, פה יש חיזוקים בזה. זה יכול להיות צמר. לכן צריך להסתכל, אם אתה לא יודע להבחין, תראה לי, אמא שלך לאשתך. מי לא יודע, בדיקת פשטן, בדיקת שטנס. כשכתוב 100 על התווית, 100% פשטן, לא לסמוך על זה? לא, אי אפשר לסמוך על התווית. אבל פה אין בעיה, כי במציאות לא שמים צמר בבגד פשטן. אין לזה שום תועלת. אלא אם כן אתה רואה קישוטים פרחיים מצמר, בסדר. זה בערך חולצות רגילות. טוב. מה לגבי בעל תשחית לנפשו, מה שכתוב באיגרת הגר"א ובספרי מוסר, שבמקום צומות ותעניות, אז באמצע שהוא מתאבל למאכל ישליך אותו מידו, זה משהו. ולא יסיים הצלחת. הגר"א מביא את זה, זה כבר כתוב באיגרת התשובה של רבי יונה בשם הרב"ד. במקום צומות ותעניות, מאכל שהוא אוהב יתאפק ולא יאכל יותר מדי. אבל זה לא קשור לנושא. הוא לא הורס את הבריאות. לא מדובר שהוא צם. הדרבה זה בשביל לא לצום, אלא להתגבר, שזה יותר קשה. יותר קל לא לאכול איזה מאכל, מאשר להתחיל לאכול ולהתאפק. כפתגם הסיני הידוע, איזה הוא גיבור האוכל בוטן אחת. אולי משהו שם זה שבכל אחרי המאכל הזה ייזרק, כי הוא לא אוכל אותו. הוא לא ייזרק, הוא ישמור לארוחה הבאה. ואם זה ייזרק, מותר אדוני? אז אנחנו נשים לפרטי פרטים. אבל גם אם הוא ייזרק, הרי לא מדובר שזה בצלחת, יכול להיות שזה בסיר באמצע, אתם נכנסים פרטים טכניים בדיוק. וגם אם זורקים, זה לא נקרא בעל תשחית. בעל תשחית זה סתם, ופה יש לו סיבה חינוכית. במיוחד, שיכול לשמור, כמו שהיום אומרת, לא גמרת? שמור לארוחה הבאה. אפשר לשמור. איך זה הסיפור? באמצע ארוחה? מרק? דינג? קצין? צבא? אתה מגויס מיד. סליחה, אני בא, אני חוזר מיד, תשמרו לי את המרק בפריזר. שנה, שנתיים. בסוף, אני אומרת, נו, שנתיים, חבל. מוציא את המרק, טוב, מתחילים לאכול, והדיוק הוא מגיע. אפשר לסמוך עליכם, אה? אפשר לסמוך. שמבקשים מכם טובה, כן? הרב, נגיד עכשיו מסעדות אותו לעולם אירועים, אחר מוגן זורקים מלא אוכל לפח, מלא אוכל, לפעמים זה גם מנות שלמות. זה לא בת השחית, כאילו, זה לא בהגדרה של בת השחית, או שזה גם כאילו... זה בעיה באירועים, תראי, גם בצהל אסור לשמור. וגם בישיבה אסור לשמור. כי אם אחר כך יש וזה רקוב וזה, וזה מחלות, זה סיפור. ובצהל אסור שיחסר. כי צהל צועד על קיבתו. לכן זורקים טונות. אבל אני רואה שאח שלי עשה הסכם עם הבסיס הצבאי הסמוך, וכל המנות העודפות זה עובר אליו. אז יש לו מתנדבים שמחלקים את זה למנות, לפי גודל המשפחות, ויש לו עוד מתנדבים שמביאות למשפחות. מה נעשה? מה זה באירועים? הם לא רוצים שיחסר, אחרת יאבדו מוניטין. אבל מה נעשה? ודאי זה לא בסדר. טוב.
אני מרגיש אשמה בגלל החטאים שעשיתי בצעירותי. זה מלווה אותי כל היום ומחליש אותי. זה גורם לי להרגיש שאני ראוי ללמוד תורה, שאני ראוי להתפלל. בכל פעם שאני מתפלל, אני מתמלא בושה ומרגיש שאין לי זכות לפנות לשם ולבקש אחרי מה שעשיתי. אני רוצה לתקן ולא יודע איך. זה כתוב בכל ספרי מוסר, זה פיתוי של היצר הרע. אם השטן יגיד לך תעשה עבירה, אתה גומר לו מחסנית בבטן. אבל אני אומר לך, תראה, אתה אבוד, אתה לא תצליח, אתה חלש, כל כך הרבה פעמים ניסית וזה לא עזר לך וכן וזה, ואז הוא מצליח לשכנע את האדם, ואז השטן יוצא לחופשה ללא תשלום והיצר הרע של האדם עובד בשבילו. לא כתוב באף מקום שכדי ללמוד תורה צריך להיות צדיק גדול. ברכות כף דברי תורה אינם מקבלים תומה, שנאמר כל דבר יגעש. כלומר, גם אם אני תמה עבירות, לא שעשיתי בצעירותי, שעשיתי הבוקר, שעשיתי עכשיו, דברי תורה לא מקבלים תומה. אפשר להתפלל, אפשר ללמוד תורה, וגם אפשר להתפלל. זה לא כניסה בבית המקדש או בסודות התורה. אדרבה, אם אדם יש לו עבירות, אפשר להתפלל, אפשר ללמוד, ואז זה יכפר על העבירות שהוא עשה. אדרבה, זה פיתוי. מה זאת אומרת הוא לא זכאי? זה הרבה דרושים של בעלי המוסר ושל גדולי החסידות. ואז כאן אמר, אתה מעיז לבוא להתפלל אחרי העבירות שלך? כן, אני אז כנמיה. תשובת הרמב״ם, איגרת קידוש השם, אנשים יתסלמו, כי מי שלא יתסלם הרגו אותו, וילדים לקחו בבית יתומות מוסלמי. זאת אומרת, הוא גמור הילד הזה. התאסלמו, כמובן אסור, אבל המשיכו לקיים מצוות. המוסלמים ידעו, לא אכפת להם, ובאו לבית הכנסת וזרקו אותם מבית הכנסת. בדיוק הגיע הרמב״ם מצפון אפריקה, מה זה קשור? מה זה קשור? אז בגלל שהוא התאסלם אתם לא נותנים לו להיכנס לבית הכנסת? עד כדי כך. ופעם האגרה היה באכסניה, הוא אמר לתלמיד, הוא שתה, שכח לברך, תעיר לו, אני אתאיסט, אני לא מברך. אמר הגאון מווילנה, אין שום הלכה שאתאיסט פטור מלברך. על מה שאתה אתאיסט תיתן את הדין, ומה שלא בירכת גם תיתן את הדין. כמו שרבן בן נבט חטא והחטיא את ישראל את הדין, ולא קיים עירוב תבשילין, לא זוכר, גם ייתן את הדין. זה לא קשור על הנושא. לכן גם אם אדם הוא חוטא ופושע הכל הכל, כל זאת הוא לא פטור ממצוות, אדרבה, עוד יותר מסירות. כן? הרב, אבל אם אדם בסביבה של אנשים לא טובים, ועוד יותר, כאילו אנשים שהם נוצרים, והוא אחרי זה מגיע לאנשים שהם כן דתיים, הם כן שם אותו, זה לא משפיע על הציבור הדתי? אתה אומר, אם אדם מקולקל, לא יכול לקלקל אחרים. כן, כי הוא מגיע מציבור לא טוב. זה סתם אומר, רשע יכול לקלקל אחרים. כן,
במילים פשוטות. אדם מקולקל, יכול לקלקל אחרים. נכון, אבל מה זה קשור לענייננו? אז הוא מתלבט אם לבוא אנשים אחרים או לא, אבל הוא רוצה להיות בסדר. זה לא שהוא מקולקל ורוצה לקלקל. הוא רוצה להיות בסדר, הוא מתלבט, הוא אומר, אני לא ראוי להתפלל, לא ראוי ללמוד. אבל ודאי שיכול, הוא לא שהוא לא מקלקל אף אחד. מה זה היה השאלה הזאת? לימוד לעינו לחטא בצעירותו. האם יהודי שהתנצר ומנסה לנצר יהודים תמינים נחשב שהוציא את עצמו מכלל ישראל? ודאי. בפוסקים יש דברים חמורים מאוד על עצמו, הוא מוציא את עצמו מכלל ישראל. והוא לא מקיים תורה שבעל פה וכן וכן. אבל הרב קוק אומר שבימינו זה לא שייך, הוא לא כופר בתורה שבעל פה, הוא אמר את זה וכולו. אבל מי שמתנצר מרצון, ודאי יצא. לא מדבר ילד קטן שניצרו אותו בגיל חודש, תינוק שנשבע. אבל זה שאדם שהתנצר, הוא יצא מכלל ישראל. גם אם לא מנסה לנצר אחרים, אבל הוא התנצר. יש סיפור עם האח, שכחתי שמו. אחד צרפתי, כומר חשוב, גבוה, שאימא שלו התנצרה, וגם הוא התנצר. והוא נעשה כומר חשוב, גם הציל יהודים בשואה. והוא בא לארץ, ורצה ליהנות מחוק השבות, כי הוא יהודי. כי ישראל שחטא, ישראל. ועדו מה לעשות איתו. האח דניאל, ככה קראו לו, האח דניאל, שמשפחה שכחתי. ועדו מה לעשות איתו. בית משפט מעולם פטנט, ולנדם מעולם בגץ. ועדו מה לעשות. הרי על פי הלכה הוא יהודי, הוא כן יהודי, לא יהודי, כן, לא, לא. בסוף החליטו, לא זוכר, זה נקרא, נבחן השכל הסביר. כלומר, תשאל בן אדם בשוק מחנה יהודה, זה יהודי או לא? מה הוא יגיד לך? זה, גמרנו. הוא לא יהודי. דיברו ביניהם חודשים, דברים מאוד מחוכמים, במקום לשאול בן יהודי מחנה יהודה, שיגיד לו, הרב דניאל רופאוזן, ככה גרוע, הרב דניאל ישראל, משפט מפורסם. על כל פנים, מי שהתנצר, ודאי שהוא יצא מכלל ישראל. קל וחומר אם הוא רוצה לנצר אחרים. כן. מה ההבדל בין כל אלה שהרב קורא להם מבולבלים? הם לא התנצרו. אנשים אתאיסטים וכאלה, מה כזה אחר? הם לא אתאיסטים, הם מבולבלים. אז למה גם פה יש התנצרו, כאילו הבינו את התורה נכונה, אז גם הם... זה מה שהוא מבולבל. כדי לא להתנצר, לא צריך ללמוד שנים. אז כל משפחה נורמלית בעולם יודעים שמי שמתנצר הוא יוצא מעם ישראל. הוא כבר לא יצא מכלל ישראל. אלא אם כן, כמו שאתה אומר, ילד קטן הוא לא מבין כלום מכלום על כלום בכלום. אז הוא תינוק שנשבע. כן. מה עם כל מי ש... כל יהודי שחטא, כל ישראל שחטא ישראל, כאילו אדם כאילו יכול להחליט להוציא את עצמו מכלל ישראל? כל מי שחטא... ישראל שחטא ישראל. ישראל שחטא ישראל, האם? אדם שמתנצר, הוא יכול להוציא את עצמו מכלל ישראל? נו, זה מה שזאת הייתה השאלה. אמנם ישראל שחטא ישראל, אבל הוא יצא מכלל ישראל, נגמר. זה לא... עד כדי כך שאין חוששים לקידושיו? מה? עד כדי כך שאין חוששים לקידושיו? זו שאלה כבדה, אם חוששים קידושיו או לא. זה בבית, בטור הוא מביא מחלוקת גאונים בנושא הזה לגבי ייבום מומר.
שזה ישירה כבדה. הבית יוסף מביא מחלוק את זה. אבל באופן פשוט, קידושה ולא קידושי. יבמות י' ז' אחד שבא איפה שיש עשרת השבטים. קיבל קידושין, קיבלה קידושין, קידושין לא חלים. עשרה שבטים יצאו החוצה. השאלה היא, האם גם היום יהודי מומר יצא החוצה? זה מחלוקת הגאונים. אבל פה אנחנו מדברים על יהודי מומר, דבר נוצרי. הוא יצא. כן. מה עם העניין של שמואל, שמואל הקטן שצריך אותו גם כן בשביל ה... זה יהודים, זה לא נוצרים. יהודים, רשעים, נו. פה אנחנו מדברים פה על נוצרי. נוצרי זה לא יהודי רשע. הוא יצא מעם ישראל. מה יחסינו אל השוטרים ומגב בהפגנות כאלו נגד המיסיונרים כשהם חוסמים מלהיכנס להפגין? ומה צריך לעשות כשמפנים איך עלינו להפגין? מצווה להפגין, להפגין. מצווה לא להליב יהודים, קל וחומר שוטרים, במילוי תפקידם. מה אתה רוצה מן השוטר? הוא מקבל פקודה כזאת. יכול להיות שהוא נגד מיסיונרי. ראיתי שם, שוטרים עם כיפה. אני בטוח שהוא נגד מיסיונרי. אבל גם בלי כיפה הוא נגד מיסיונרי. אבל הוא מקבל פקודה. אז מה אתם רוצים ממנו? אז אי אפשר לדחוף אותו, להליב אותו, וכו' וכו'. הוא ממלא תפקידו. בכאב, אז צריך לתת לו מלא תפקידו. אומר לך, זוז, זוז. אחד, כשיצאתי משם, אמר לי, אתה זוכר אותי, כן? היה צריך להביא מיליון אנשים. זה נכון, היו מיליון אנשים. אי אפשר היה לעצור אותם. אבל לא באו מיליון ולא יבואו מיליון. אז אותו דבר שוטר שמפנה התנחלות וכולו. מה אתה רוצה ממנו? מה חטאו, מה פשעו? הוא חייב לקיים פקודה. לא מדבר, אומרים לו, תרצח, תנאף, בסדר. אין לו ברירה. אסור. בניסיונות הראשונים של הקמת התנחלות, אלון מורה. עלי הראשונה, השנייה, השלישית, רביעית. אני לא זוכר באיזו אני הייתי. וכל פעם פינו אותם. עד שבסוף סידרו במחנה הצבאי. אז באו וסיפרו לרב סיודה. פתאום הוא אמר, הרמתם יד על חייל? אמרו, הרמתם יד על חייל, כן או לא? אבל הרמתם כן או לא? אמרו לו, כן. אז הוא אמר, הכל נגמר, לא מקימים כלום, לא יוזמים כלום, אם הרמתם יד על חייל. התנסו, לא ידענו, לא נעשה יותר, לא, טוב, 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 בסדר. לא מרימים יד על חייל, או על שוטר, או על מגב, לא מרימים. לא דוחפים, לא מעליבים, לא. וזה מועיל? מה אתה רוצה להיכנס שם בכוח? אז זה מפגנה, אומר לך זוז. זוז, גמרנו. כן. אפשר לראות בהגנות האלה שרוב השוטחים מתנהגים בצורה, באמת עושים את תחילם כמו שצריך, ויש תמיד כמה כאלה שבאמת אלימים במיוחד, ורואים שהם עושים מעבר מה שהם צריכים, עם זריזות, ולכאורה כאילו הם כבר לא עושים את תפקידם, הם כבר עושים, מרגישים איזה פעמים איזה שנאה כזאת, איזה דבר. מה להגיד על הדבר הזה? יאי. אתה דיברת פעם עם שוטר כזה אחר כך? הזמנת אותו לשתות קפה. לא רוצים שום דבר, לא רוצים לא לדבר, לא כלום. אחר כך, לא באמצע. תראה, א', בן אדם לפעמים מתעצבן. מה אתה רוצה? נמאס לו, האנשים האלה יוצא מן הכלים. אם זה מוקדם, מוגזם, הוא יכול להישפט. ב', האנשים שהולכים להיות שוטרים, הם לא אבריחים. בדיוק. הם לקוחים מעולם אחר, השוטרים.
לפעמים הם לוקחים מעולם הפשע. אלא אומרים, תראה, תראה, פשעת יותר מדי. רוצה בית סוהר או להיות שוטר? שוטר. הוא שוטר נאמן. אבל הוא לא טיפוס גדול וקדוש, השוטר הזה. צריך להבין, לא מוצא חן בעיניך, תלך אתה להיות שוטר. תרשום אותו. במדינת ניו יורק, NYPD, New York Police Department, או שלמדת לפחות שנה אחת באוניברסיטה, או שהתנדבת לצבא האמריקאי. פה אתה רוצה שהשוטרים יהיו לך אף שוטר. גם ככה חסרים שוטרים במדינת ישראל. במדינות יש אחוז לאוכלוסייה כמה שוטרים. בארץ אחוז הכי נמוך. אף אחד לא רוצה להיות שוטר. הוא הולך מוקדם בבוקר. הוא חוזר מאוחר בלילה. הוא לא בחגים בבית. זה לא חיים. אז האדם הזה השוטר, פעם כתבתי, קו במאמרים כתבתי. אז אחד, אני זוכר את השם. המלאך הכחול. אז הוא מוסר נפשו וחוטף אלבונות וצעקות ועוינות וכו' וכו'. אז לפעמים הוא מתעצבן. אי אפשר להבין את זה? זה לא ככה. פעם היה שוטר בקריית ארבע. אמרו, הבן אדם הזה הוא השטן. הגיע להיות שוטר פה, התייחסנו אליו יפה, נעשה מלאך, אותו בן אדם. כנראה, היו שם אנשים ששידרו עוינות. אז המשטרה, זה אנחנו. זה לא משטרה בריטית. זה אנחנו. אז לפעמים הוא מתעצבן, אז מה אתה רוצה ממנו? במצבים כאלה, הוא אומר לבן אדם זוז, לא זוז, בן אדם דוחף, אז הוא מתעצבן. זה לא בסדר, אבל הוא גם עושה דברים טובים. פעם היה מפקד המשטרה פה, שגמר תפקידו, מסיבה, באתי. אמרתי לו, אתה בובי. לא יודעים מה זה בובי. בובי זה שם חיבה לשוטר באנגליה. שהוא חצי שוטר, חצי עובד סוציאלי. הוא שמע את זה, התחיל לבכות על השבח הזה. אז זה לא אנשים רעים, זה לא נכון הדבר הזה. גם אלה שבאו מעולם התחתון, עכשיו הם כבר לא בעולם התחתון, עכשיו הם אזרחים הגונים, מה אתה רוצה? כמובן, מדי פעם יש איזה שוטר שגונב או משהו, אבל זה יש בכל מקום. חוץ מפה בישיבה זה משהו מיוחד. אף אחד לא גונב כי אין מה לגנוב, פשוט לא לגנוב. כולם דלפונים, אבל... גם כי זה גזר. מה? גם כי זה גזר. לא, זה אפשר לתרץ בהרבה פלפולים. זה גזר. גזר, ראשי תיבות, גם זו לטובה. כי בזה שהוא גוזר חסר השני, וזה שובה בדבר, וזה... גם זו לטובה. יהודי אמיתי, זה ממדרשי פליאה, אינו אוכל אלא מן הגזל, ומינה מבושל, ואומר כל יום כדר לעומר. זה, יש ספר, מדרשי פליאה. אז יש על זה אגרה. אין אוכל אלא מן הגזל, גם זו לטובה. ומינה מבושל, מסתפק במה שיש לו. אומר כל יום כדר לעומר, כל דוד רחמנא לטבבית. טוב, וזה סיום. ברכת על המלשינים, זה על המיסיונרי, בחרתי לומר.